אנחנו אומרים שלום למנחם בומבך. שלום, שלום, צהריים טובים. ראש רשת החינוך החרדית נצח, מנחם. ונגיד שבימים האחרונים ממש פרסומים על מה שנראה שיכול להיות אפילו רעידת אדמה, עשרות מוסדות לימוד שמשתייכים לרשת החינוך של ש"ס, חלק ממוסדות הלימוד גם ברשת החינוך של יהדות התורה, שפתאום בוחנים אפשרות להצטרף לחינוך הממלכתי חרדי. מנחם. כן, זו בשורה מאוד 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 גדולה. אני חייב לומר שהתחלנו את המסע שלנו לפני עשור, ולאחר מכן בפיתוח הרשת לפני 7 שנים. לא שיערנו שיבוא יום שכל כך הרבה מוסדות חינוך ירצו להצטרף לזרם הממ"ח, הממלכתי חרדי, וזו בשורה ממש טובה. אז תסביר רגע למי שקצת פחות בעניינים, מה עושה הממ"ח? במה הוא שונה באמת מבתי הספר של הרשתות? זהו, כשאנחנו מדברים על בתי ספר ממלכתיים, הם ממלכתיים. זאת אומרת שיש שם שילוב מלא של לימודי קודש וגם לימודי חול. כשמדברים על לימודי חול, מדברים בבתי ספר יסודיים במקצועות הבסיס והיסוד, ולאחר מכן כשמדברים על הישיבות התיכוניות, מדברים על כל הבגרויות. זאת אומרת, מדברים גם על אלו מוסדות שמצטיינים, שהם מלמדים את הילדים שלהם גם 5 יחידות מתמטיקה, אנגלית, פיזיקה, וזה אומר שהם עתודה לחברה האיתנה בחברה הישראלית, ואני חושב שזה בדיוק מה שעם ישראל זקוק, מיוחד בימים אלה. כלומר, רשתות, אנחנו מדברים הרבה, כן ליבה, לא ליבה, מקבלים תקצוב מלא, אבל לא באמת מלמדים, ישראבלוף. אצלכם, בנים חרדים לומדים לימודי ליבה, והם יוכלו לצאת לשוק העבודה ולהתפרנס. עד כמה אתה מרגיש שבאמת האירועים החברתיים פוליטיים שאנחנו רואים בימים האלה, והמלחמה שבחוץ, עד כמה הם באמת משפיעים בשטח על ההורים החרדים שמתלבטים לאן לשלוח את הילדים? צריך לומר שלכולנו יש פחדים, גם לחרדים, גם לחילונים, כולנו נמצאים שם באזורי הפחד והחשש, כל אחד מרגיש וחושש מהשפעות הדדיות, אבל חייב לומר שאנחנו מכירים את המחקרים שמדברים, אם מדברים על המיפויים העדכניים של החברה החרדית, אנחנו מדברים על 10% שהם חרדים מודרניים, ועוד 30% חרדים שנחשבים לחרדים פרגמטיים, כאלה שהם שמרנים, אבל עם נגיעות מודרניות. וזה אומר שאם אנחנו מסתכלים על אותם 40%, אנחנו רואים שיותר ויותר אנשים רוצים עבור הילדים שלהם חינוך שיכין אותם לעולם עתידי. אבל הרצון הזה, מנחם, סליחה שאני קוטעת אותך, הוא הרבה פעמים, נראה לי, במבחן המציאות, מתנגש בפחדים, בחששות, אולי בסטיגמות בקהילה, כי רשת הממ"חים, שלל רשתות שונות, קיימת הרבה מאוד שנים, ואנחנו יודעים שבפועל, כשאנחנו מסתכלים על מספר הבנים שהם התלמידים, אלה אלפים בודדים. אני חושב שזאת הדינמיקה של שינוי בכל מקום ובכל סיטואציה. מי שחשב שבין לילה יכול לפתור את כל הבעיות, אני חושב שהוא משלה את עצמו ומשלה את אחרים. כל מדינאי, אני בוגר מדיניות ציבורית של האוניברסיטה העברית, ואני יכול לומר שזה א' ב' במדיניות. יש כאן תהליך קימה של צד ועוד צד, ואני חושב שזה מעורר אמון בציבור, וזה מה שנדרש. אגב, זה גם קשור מאוד בהמשך לשאלת הצבא. אני חושב שככל שאנחנו מוכיחים את התזה שלנו, שאנחנו כחרדים שומרים על הזהות החרדית שלנו, כן. ואנחנו משמרים את הילדים שלנו בתוך הקהילה, ויחד עם זאת הם מכינים אותם לחיי מעשה, אני חושב שאנשים צופים בנו ורואים אותנו, וכתוצאה מזה אנחנו מעוררים את האמון של הציבור, וזה הסיבה שזה הולך וגדל. אגב, אנחנו כרשת, אנחנו גדלים כל שנה ב-25%. זה במונחי שינוי, זה שינויים מהותיים מאוד. ולכן אני אומר, חבר'ה, צריך קצת להירגע, הדברים קורים מתוך אחריות, מתוך דאגה, מתוך אכפתיות, ואני חושב אני רוצה לומר לכם, שדווקא בימים אלה צריך להביא הרבה יותר תקווה לחברה הישראלית. יש פה דברים טובים שקורים, אני יכול לומר את זה גם מנקודת מבט שלי, אחד שנמצא בתוך כמה משימות בתוך הצבא וגם בתוך החברה החרדית. יש כוונות טובות לכל הצדדים, והדברים נעשים בצורה יוצא דופן. מנחם בומבך, רשת החינוך נצח, אנחנו מבטיחים להיות בקשר ולעקוב. אתה יודע, אנחנו רוצים מהר, נעקוב אחרי ההתפתחויות אצלכם. תודה רבה.